הפילים, הענקים העדינים של ממלכת החיות, ריתקו בני אדם במשך מאות שנים. היום נצלול לעומק עולמם של הפילים המבויתים, נחקור את ההיסטוריה שלהם, את חייהם ואת האתגרים שהם מתמודדים איתם. ישנם 3 מינים מובחנים של פילים: פיל הסוואנה האפריקאי, פיל היער האפריקאי ופיל אסייתי. הפיל האסייתי מחולק עוד ל4 תת-מינים: הפיל הסרילנקי, הפיל ההודי, הפיל הסומטרי ואיפיל מבורנאו. כאן בתאילנד אנו חולקים את ביתנו עם הפיל ההודי. בעבר פילים שוטטו בחופשיות בנופים רחבי ידיים, אך פעילות האדם צמצמה משמעותית את בית הגידול הטבעי שלהם. כיום האוכלוסייה מחולקת לשתי קבוצות עיקריות: פילים בר וחיות בית. בתאילנד ישנם כ-4,400 פילים בר וכ-800 פילים מבויתים. פילים בר הם בעלי חיים חברתיים מאוד, החיים בעדרים מטריארכליים של 5 עד 10, ולעיתים אף עד 20 פרטים. הם משגשגים באזורים עם שפע של מזון ומים, כמו סבכים ויערות. הענקים העדינים הללו הם אוכלי ישב, ומבלים כ-12 שעות ביום באכילה של מגוון צמחים. כדי להשלים את תזונתם, הם לעיתים קרובות צורכים ליקוקי מלח כדי לקבל מינרלים חיוניים. לפילים הבר יש תחום מחיה נרחב, המשתרע על שטח של כ-300 עד 400 קילומטרים רבועים. השטח הנרחב הזה חיוני כדי לספק את צורכי התזונה והמבנה החברתי שלהם. הקשר בין בני אדם לפילים קיים כבר אלפי שנים. בהתחלה, פילים היו חיות בר שנלכדו והולפו למטרות שונות, כולל תחבורה, עבודה ואפילו מלחמה. עדויות מצביעות על כך שהמנהג של לכידת פילים ובהיותם בתאילנד החל כבר בתקופת סוקוטאי, בסביבות שנת 1249 לספירה. עם הזמן, תפקידם של הפילים בחברה התאילנדית השתנה. עם הירידה במלחמות, הפילים הפכו חיוניים לתחבורה בג'ונגלים הסבוכים. בהמשך, הם הועסקו בתעשיית העץ, שם משכו גזעים מהיערות. עם זאת, בעקבות האיסור על כריתת עצים ב-1989, תפקידיהם השתנו שוב. כיום, פילים מבויתים רבים מוצאים עבודה בענף התיירות. אמנם זה מספק מקור הכנסה לבעלי הפילים, אך זה גם יוצר אתגרים. פילים הם חיות גדולות עם צרכים תזונתיים משמעותיים. העלות של האכלת פיל, שצורך כ-300 עד 400 קילוגרם, או כ10% ממשקל גופו, מזון ביום, מהווה נטל משמעותי עבור הבעלים. כדי לעמוד בצורכיהם התזונתיים הענקים אוכלים בעיקר עשבים, במבוק, גפנים, שורשים, עלים, קליפת עץ, גידולים חקלאיים ופירות. מים הם גם חיוניים. פילים יכולים לשתות בין 100 ל-150 ליטר ביום. הטיפול בפילים מבויתים הוא משימה תובענית. מטפלי פילים, או שומרי פילים, ממלאים תפקיד מכריע ברווחתם. הם אחראים על האכלה, רחצה ומתן טיפול רפואי לפילים. פילים הם חיות אינטליגנטיות וחברתיות שזקוקות לגירוי מנטלי ופיזי. פעילויות כמו רחצה, משחק בבוץ ואינטראקציה עם בני אדם תורמות לרווחתם הכללית. למרות גודלם, לפילים יש עור עדין שרגיש לכוויות שמש ולעקיצות חרקים. מריחת בוץ על גופה משמשת כמסנן קלינה טבעי ודוחה חרקים, ועוזרת להגן על עורם. רחצה סדירה חיונית גם לשמירה על היגיינה טובה ולמניעת זיהומי עור.
היא גם עוזרת לקרר את טמפרטורת הגוף. האם ידעתם שפילים לא יכולים להזיע דרך האור כמו שבני אדם עושים? האור היבש שלהם מונע מהחום לצאת. הם יכולים להזיע מעט מאוד רק דרך הקורטיקולה שמסביב לציפורניים שלהם. ולכן האזור הזה לעתים כואבות לך, אבל זה לא מספיק כדי לקרר אותם. אז איך פילים מורידים חום? קודם כל, הם מנפנפים באוזניהם. זה עוזר לשחרר חום דרך זרימת הדם ופועל כמו מאוורר טבעי. שנית, כמות קטנה של החוט מהעיניים שלהם עוזרת, אם כי רק במעט. הכי חשוב, התקרות ושתיית מים הן חיוניות. לכן פילים מתקררים במים 4 עד 5 פעמים ביום, תלוי בטמפרטורה. עכשיו, למה אנחנו מקרצפים להם את האור? הקרצוף עוזר לנו לבדוק אם יש חתכים או בעיות אור. זה מונע תפילים וזיהומים. זה עוזר להסיר זחלים שמתחבאים מתחת לאור. זה עוזר להיפטר מזחלים של חרקים מוצצי דם מתחת לאור, וכך מונע טפילים וזיהומים. זה מסיר אור מת, שגורם לגרד, ושומר על האור שלהם נקי, בריא ונעים. הזמן להתקררות הוא לא רק בשביל הכיף. הוא חיוני לבריאות ולשמחת הפילים. עתידם של הפילים המבויתים הוא נושא מורכב. בעוד שנעשים מאמצים לשפר את רווחתם ותנאי חייהם. אתגרים כמו אובדן בתי גידול, סכסוכים בין בני אדם לפילים, וסחר בלתי חוקי בחיות בר עדיין קיימים. ארגוני שימור ואנשים מסורים עובדים ללא לאות כדי להגן על הפילים ועל בתי הגידול שלהם. על ידי תמיכה במאמצים אלה ועידוד תיירות אחראית, נוכל לעזור להבטיח את הישרדותם של היצורים המופלאים הללו לדורות הבאים. ברוכים הבאים למרכז השימור שלנו לפילים בדרום תאילנד. מקלט קטן וידידותי לסביבה עם למעלה מ-160 שנות ניסיון משפחתי בטיפול בפילים. רווחת בעלי החיים היא בראש סדר העדיפויות שלנו. אנחנו מאמינים בתיירות אתית שתומכת באמת בעתיד הפילים האסייתיים, מתוך חמלה וכבוד. אנחנו עומדים בנחישות נגד אכזריות, ומחויבים לטיפול טוב יותר, להבנה מעמיקה וללמידה מתמשכת. באמצעות רשת הפארקים האתיים שלנו לפילים, אנו פועלים להגן, לחנך ולהעניק השראה, וליצור עתיד שבו פילים ובני אדם משגשגים יחד. במרכז השימור שלנו לפילים, המשימה שלנו היא להעניק לפילים את איכות החיים הגבוהה ביותר וסביבה בטוחה ותומכת לשיקום. אנחנו מוכירים את הקשר העמוק והמשמעותי בין בני אדם לפילים, חיבור שהופך את המקום הזה לייחודי באמת. כאן, אתם מוזמנים בחום ליצור זיכרונות בלתי נשכחים עם הענקים העדינים האלה בלב סביבה טבעית ושלווה. בית חולים לפילים. אנחנו גאים לתמוך בקרן הפילים של דרום תאילנד, או סטף, עמותה בריטית רשומה שמוקדשת לבריאות ורווחת הפילים. סטף מספקת טיפול וטרינרי חינם לפילים בדרום תאילנד, עם צוות קבוע בבית החולים שלהם במחוז פאנג נאגה, ומרפאה ניידת שמגיעה לפילים באזורים מרוחקים. בזכות הביקור שלכם, 3% מכל דמי הכניסה מועברים ישירות ל-STF, ועוזרים לפילים חולים או פצועים לקבל את הטיפול שהם צריכים. למידע נוסף, בקרו בסוטרן ונדיקין טיסול. בתאילנד, באופן כללי, אם אתם רואים פיל קשור או מוחזק במקום סגור, אל תיבהלו. זה אף פעם לא נעשה ללא סיבה, והסיבה היא תמיד בטיחות הפיל. לפעמים הם עשויים להיות לא בריאים או לעבור שלב הורמונלי שנקרא מסט, שיכול לגרום להם להתנהג בצורה בלתי צפויה. אפילו פילים שגודלו באהבה עדיין נושאים איתם אינסטינקטים פיריים. מקרים כאלה נדירים, ואנחנו עושים כל שביכולתנו לטפל בהם לפני שמגיעים לנקודה הזו. בשבילנו, פילים הם משפחה, וכמו כל משפחה, אנחנו מגנים עליהם באהבה ובאחריות. מידע בטיחותי.
לפני שתתחילו את החוויה שלכם, אנא הקדישו רגע ללמוד את הנחיות הבטיחות החשובות הללו. אין לרוץ. למען בטיחותכם ונוחות הפילים, אנא הימנעו מריצה בכל שטח המקום. שמרו על שקט, דברו בקול נמוך. צעקות רמות או צרחות עלולות להבהיל או להפריע לפילים. השגחת ילדים. כל הילדים מתחת לגיל 11 חייבים להיות מלווים במבוגר אחראי בכל עת. התקרבות לפילים. לעולם אל תיגשו אל פיל מבלי שהפיל ומטפל הפילים שלו נוכחים. יישארו מלפנים. תמיד יישארו ליד החזית או בצדדים של הפיל. מגע עין עוזר להרגיע אותם. לטפו בעדינות. האור של פיל אולי נראה קשיח, אבל הוא בעצם רגיש. אנא היו עדינים. האכילו את הפילים רק במזון המיועד להם. אנא האכילו את הפילים רק במזון המאושר שמסופק במרכז. מזון של בני אדם עלול להזיק. אין ללכלך. עזרו לנו לשמור על סביבה נקייה לטובת ההנאה והבטיחות של כולם. שתפו ידיים. אנא שתפו את ידיכם לפני האכלת הפילים. אין להשתמש בפלש בצילום. אתם מוזמנים לצלם, אך אנא קבעו את הפלש. אין להתקרב לפילים לבד. מדריך ומטפל פילים חייבים להיות נוכחים בכל עת. תודה שהקשבתם, ותיהנו מהזמן המשמעותי שלכם עם הענקים העדינים שלנו.